נו? מה? מה? קום. מה קום? מכיר קומקום? תחלק בשתיים, מה יצא? חצי קומקום? שיקום ואז. בסדר, תשבי בספה הזאת. לא רוצה, זה עיקרון. נו מה, זה כורסה של אבא שלה? כן. בסדר, גם אבא שלי. תראו את החיה. אני סופר עד 3. וואו, רוני, למדת לספור עד 3? ברכותיי. דבר בעולם הזה שהוא רוצה ולא יכול להשיג. הנה, תראה אפילו, תראה במה הוא משחק שם. בלהרוג זבובים, אחי. שאלות? כן, בבקשה, בחורה נעים האפור. רוני צור, חדשות החרטוט. השאלה שלי היא, עוד פעם שתית מהמים של המזגן? יאללה, רוני, בבקשה, נו באמת, בוא.